כן, לירן, אנחנו איתך בעוד עדכונים מהחקירה מתיק 4000. כן, גורם שמעורה בפרטים מיידע אותי שכרגע מבחינתם, לפי המצב מבחינתם, ראש הממשלה לא יזומן לעדות, אלא ראש הממשלה יזומן לחקירה כחשוד בתיק, להבדיל מפרשת 3000 שהוא לא חשוד. ולמה אני אומר את זה? כי סוף סוף אני מקבל, שבשלב הזה הוא לא חשוד, סוף סוף אני מקבל איזשהו מידע ממישהו שאומר לי שגם היום הם לא חושדים בראש הממשלה בפרשת 3000. כן, אז שפטל, אנחנו רואים באמת שראש הממשלה נוקע מחשד בחקירת תיק 3000, תיק הצוללות. טוב, כל הזמן, מה זה נוקע? הוא לא התלכלך בכלל בחשד. אבל בתקשורת מלכלכו אותו. התקשורת זה מלכלך מקצועי. בפועל אי אפשר להשתמש בשום אופן במונח נוקע, כי כפי שאמרתי, ברור. הוא לא התלכלך בכלל. ומהרגע הראשון שהפרשה הזאת עלתה לכותרות, תורכים שוב ושוב להדגיש דווקא בחוגי משרד המשפטים, היועץ המשפטי, שאין כל כוונה לחקור את נתניהו כחשוד, והוא איננו חשוד בשום צורה. זה לא משנה, זה לא...